What motivates the seventh largest company in the United States with 260,000 employees, $130 billion of annual income, 8 Nobel Prizes in the field of technology that registers an average of 2 patents a day to open its first overseas development center in Israel? In 2 words, innovation and entrepreneurship. Over the past 3 years, AT&T Development Center has been operating in Tel Aviv, providing comprehensive solutions from product conception to completion. In order to continue to redefine possibilities in the communication field, we need you. AT&T בשבילי זה מקום שבו אפשר להביא לידי ביטוי את היכולות האישיות, למרות שזו חברה מאוד גדולה. כיף להיות במקום שלא מתפשר על האיכות, לא משנה מה יהיה המחיר שלה, פשוט עושים הכל כדי שהכל יצא מצוין. גם ההרגשה הזו שאתה הולך לעשות משהו שהולך להגיע למיליוני אנשים בסופו של דבר, זו הרגשה שמניעה אותך להביא משהו איכותי, זו הרגשה שמאתגרת אותך ועושה לך את הכיף לייצר. זה כיף להיות חלק מהעוצמה הזאת, מהגודל הזה, וזה פשוט תענוג לקום בבוקר ולבוא לעבוד. התפקיד שלנו זה להיות חדשניים כל הזמן. אנחנו שולטים בטווח רחב של טכנולוגיות קיימות ומתהוות. זה כולל מצד אחד את כל מכשירי הקצה הקיימים ושעומדים לפרוץ את השוק. מצד שני, פלטפורמת הבקאנד, כולל השתתפות פעילה בפיתוח הדור הרביעי של התקשורת הסלולרית שמובילה AT&T. השוק כל הזמן דורש יותר תקשורת, יותר ניידות, יותר מהירות. AT&T תמיד ידע לקרוא לפני כולם את המגמות ולפתח מוצרים ותשתיות שהקדימו את זמנם. זה דורש מאיתנו גמישות. זה דורש מאיתנו להמציא את עצמנו כל יום מחדש. זה דורש מאיתנו להביא כל יום רעיון אחר, לחשוב עליו, לחשוב איך ליישם אותו. זה לא שאם עובדים היום על משהו אחד, עובדים מחר על משהו אחר. להקשיב אחד לשני, ללמוד אחד מהשני, זה אנשים שאנחנו מחפשים. אתה יכול להתחיל לעבוד על מק ולעבור לפתח אפליקציה לאייפון. או לפתח לאנדרואיד ולעבור לבלקברי. זו סביבה מאוד דינמית. מותר לך להביא דברים, מותר לך לטעות, מותר לך ללמוד, להטמיע ולהתקדם קדימה, העיקר שבסוף נגיע למטרה ביחד. עבודה במקביל של צוותים מאפשרת לנו לקצר את זמן הפיתוח בצורה משמעותית. בשביל זה דרושים אנשים שהם לא רק מצטיינים בתחומם, אלא גם שחקנים קבוצתיים מעולים. כשנכנסים לחדר ומנסים לפתור בעיה, הפתרון יבוא ביחד. בסוף אנחנו צוות, אנחנו קבוצה, והמטרה שלנו זה לנצח. כל איש צוות אחראי על תחום מסוים, וכל הצוות יחד מחויב להגיע ליעדים מוגדרים בזמן. שם המשחק הוא לפתח מהר וביעילות. אנחנו מחפשים אנשים עם חתירה למטרה. אנשים שלא מקבלים לא כתשובה. אני מחפשת אנשים עם ראש פתוח, אנשים שיודעים לפתור את הבעיות. אנשים שכל הזמן מחפשים אתגרים חדשים. אנשים עם גישה שאומרת שאין דבר בלתי אפשרי, שלכל בעיה יש פתרון. אלה שהאיכות חשובה להם. צריך לדעת, להסתער על הבעיות ולפתור אותם בלי לפחד. אנחנו מחפשים אנשים מצוינים. אם אתה בן אדם שאתה אוהב את הטכנולוגיה. אם אתה אדם שמסוגל לוותר על האגו, שיודע לעבוד בצוות. אם אתה מוכן לא לישון לילות כדי לפתור את הבעיה. אם אתה אדם מפוקס מטרה, זה המקום שלך. If you have the qualities that integrate professionalism, creativity, quality, teamwork, and curiosity, and if being part of a groundbreaking team in a world-leading communication company appeals to you, you could be just who we're looking for. AT&T. Rethink possible.